סע בתוך הכביש יותר מהר, קדימה, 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 קדימה. יופי, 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 סע, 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 יופי, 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 קדימה. להיות רגוע, רגוע, בדיוק בטווח שאנחנו רוצים, יפה, קדימה, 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 קדימה. לסובב את הפדלים, לסובב, למשוך, לסובב, קדימה, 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 קדימה. לסובב מהר, לסובב מהר, יכול לסובב מהר. קדימה, קדימה, קדימה. יופי, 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 קדימה, קדימה, קדימה. פה 345, עוד איזה 5 בת, עוד איזה, בהרגשה אפילו, בלי להסתכל, קדימה. אנחנו רק על 35, 37, לא לרדת, לא לרדת, 36. קדימה, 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 קדימה. יפה, יפה, יפה. אתה נראה רגוע ויופי. עגול, עגול, לדווש עגול. להתחיל ללחוץ, ללחוץ יותר, ללחוץ יותר, אנחנו בעלייה, אנחנו מפסידים זמן. קדימה, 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 קדימה. התחלתי את העלייה, התחלנו את העלייה, תעזוב את המכוניות, תהיה איתך, אני איתך, אני שומר עליך, קדימה, קדימה, תתרכז ברכיבה, תתרכז ברכיבה, קדימה, קדימה, קדימה. ללחוץ, ללחוץ, יופי, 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 נהדר, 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 קדימה, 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 יופי, יופי. יופי, קדימה, אחלה מהירות, אחלה מהירות, מעולה, קדימה, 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 עוד לא לצאת, עוד לא לצאת, קדימה, קדימה, להמשיך ללחוץ, להמשיך ללחוץ, אתה מעל 32, אתה אווירודינמי עדיין, קדימה, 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 קדימה. יופי, קדימה אופר. טוב, מתי שאתה מרגיש עכשיו תעמוד, אבל עד למעלה, לפי איך שאתה מרגיש, אתה מחליט. אוקיי, עכשיו זה כבר לעמוד נראה לי. עשרים ושש, עשרים וחמש כמש, אופר תעמוד עכשיו, קדימה. לא שומע. דקה 44, דקה 44, קדימה, קדימה, הייתה לי, מהר, מהר לעשות, לזריז. נתקשר אליך, טוב? ביי. ביי. קדימה, קדימה, קדימה. קדימה, ללחוץ, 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 ללחוץ. ללחוץ.
לב בצומת שם, לשים לב בצומת שם, ללחוץ, ללחוץ, ללחוץ. קדימה, אין, אין, סע, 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 סע. קדימה, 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 קדימה. קדימה, יש לנו 1.2 קילומטר. קדימה, סע, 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 סע. כוח, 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 סע, סע. קדימה, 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 עוד קילומטר. פופ, ללחוץ, פה ללחוץ, פה ללחוץ, קדימה. יופי, קדימה, קדימה, קדימה. להיות מרוכז, הגול, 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 תמיד הגול, תמיד הגול. עוד 700 מטר, קדימה. קדימה, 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 נו, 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 נו. מהר, מהר, אתה שובר את השיא של אביחי, נו, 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 קדימה. קדימה, קדימה, לעבור את זה כאילו זה שם, זה שם, לא לעצור. קדימה, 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 קדימה. שבע תשע עשרה כמעט, יפה מאוד.